ברוכים הבאים לצחי קווטינסקי ונדל"ן בקלות. אחרי 30 שנות ניסיון ואחרי 12 שנים שאני מלמד בהם השקעות נדל"ן ואחרי שנים רבות שבהם אני בונה לאנשים פנסיה עצמית מבוססת השקעות נדל"ן, בחרתי לצלם עבורכם את הקורס הזה, הקורס המיוחד שיכלול גם את הקורס הרגיל שלי, קורס נדל"ן השטח. במשך השנים הרבות שבהם אני עוסק בנדל"ן, הוכחתי לכולם שאם עושים עבודה נכונה, שעושים חקר שוק נכון, שמכינים את הקרקע נכון, שעושים בדיקה עצמית נכונה, שמחשבים נכון, שעושים את כל הפעולות בצורה מדויקת, ובמיוחד שעושים חקר שוק נכון ומדויק, ניתן לבנות חיים, ניתן לבנות פנסיה עצמית, מבוססת השקעות נדל"ן. לצורך העניין, אספתי את כל הידע הרב שצברתי במשך השנים הרבות שבהם אני מלמד. אספתי את כל הידע הרב ואת כל הניסיון שצברתי במשך שלושים השנה שבהם אני עוסק בנדל"ן, בהם בניתי פרויקטים, יזמתי פרויקטים, עשיתי השבחות נכסים, קניתי דירות להשקעה ובניתי את החיים שלי מחדש אחרי שחוויתי נפילה במקום אחר. ואת זה אני רוצה להביא אתכם להצלחה בדיוק כזאת. לצורך העניין בניתי את הקורס בצורה שתכלול גם לימודים שתהם תשבו בבית, תלמדו, תקשיבו, תוכלו לשאול שאלות, תוכלו לענות על שאלות ועל שאלונים שהכנו עבורכם, ואת השאלונים האלה תפנו אליי ואני אענה לכם, אני אתייחס לכל אחד ואחד מכם במדויק, ויחד נצא גם לסיורי שטח, בגלל שאני מאמין שאין כמו ללמוד הלכה למעשה. כדי ללמוד בשטח נכון, כדי להבין נכון, אין כמו לצאת איתי לסיור במיניבוס מסודר, לנסוע, לראות, ללמוד איך עושים חקר שוק, להבין איך ערים נבנות, להבין איפה השוק הבא, הרי זה החוכמה שלנו, להבין איך לבדוק דירות ולעשות את כל הדברים נכון. את כל אלה תלמדו בקורס ותוכלו לעקוב ולעשות את זה עקב בצד הגודל, עד שתהיו מומחים יותר ממני. אז חברים, תודה רבה שאתם איתי, צרפו כאן למטה את פרטיכם, רשמו לי את השם, את הטלפון, את האימייל, כתבו לי פרטים מלאים, ספרו לי אם אתם רוצים בהערה משהו על עצמכם, ואני מבטיח לחזור אליכם ולתת לכם את הקורס המיוחד שבניתי עבורכם. תודה רבה ונתראה.